אני אוהב את המספר 36. 36 ימים בהם אנחנו במלחמה, ומאות רבות של מחבלים שקבורים תחת ההריסות ברחובות, אותם קטשנו וכבשנו, ומעל 200 מטרות עד קרקע שהושמדו בגזרתכם, ועשרות קנים של רקטות ומרגמות שכוונו לשטח ישראל ולכוחות. אני יצאתי למשימה הזאת אחרי שכינסתי את האנשים באמפי מחוץ לבארי, כשיש בגר שחופר 108 קברים. עשרות רבות של מטרות מונטט וצליפה שכוונו אליכם, ועשרות פירים שהושמדו, אליהם נמלטו המחבלים. חברים שלי, אנחנו נמשיך להכות באויב, ברחובות, בבתים, בבחילות. אתם מבינים למה אנחנו יוצאים? מה שהיה לא יכול להיות יותר. ניתן לומר בשפה ברורה, יישר כוח גדול לאנשינו, הדרך עוד רבה והרוב עוד לפנינו. אנחנו לוחמים. לוחמים יורים, הורגים את מי שצריך להרוג וממשיכים להרוג את הבא בתור שצריך להרוג, ויש הרבה. זהו תת אלוף דדו בר קליפה, מפקד אוגדה 36. דדו, יחד עם מיצי כהן, מפקד אוגדה 162, היו הכוח החלוץ שהוביל את התמרון ברצועת עזה, בגבורה ונחישות, הובילו להכרעה צפון הרצועה, תוך זמן יחסית קצר. כתבתי לאנשי האוגדה על היום בו כולנו היינו רובעים, והשאלה המכוננת הזאת של איפה היית בשבעה באוקטובר. שלושה שבועות אני מתאפק מלכתוב משהו ולא כותב. במלחמה הזאת ינצח מי שילמד ראשון, במלחמה הזאת ינצח מי שיפעיל טקטיקה נכונה אל מול אירוע קטן, אל מול התחלות בסמטה. ככה זה נראה, רואה? זה רגע ותמונה, שלושה רגעים כאלה, וזה ממש ביציאה בשבוע שלוש של השנה, ואני כותב כך, ביום בו כולנו היינו רובעים, איפה היית בשבעה באוקטובר? כמפקד קרבי השתדלתי ללמד את עצמי ואת פקודיי כלל פשוט לחיים. אל מול אזרחים בסכנת חיים, כל הכללים נשברים. עמדה 36 מורכבת בין היתר מחטיבת גולני וחטיבה 7 של חיל השריון, חוד החנית של צבא היבשה. גם הוא, כמו כולנו, הופתע לחלוטין בשבעה באוקטובר, כמו אחרון הלוחמים, עלה אלפות וכסדה וירד להילחם על הגנת העוטף. שבעה באוקטובר. אני בבית, בבוקר, ואני מקבל כמה טלפונים מהחבר'ה בגזרה, מבין את התמונה, אני מכריז נכס לאומי, להפעיל מיד. נכס לאומי המשמעות לגייס את כל האוגדה. מילואים, סדיר, כולם חוזרים, ואל מול אזרחים בסכנת חיים, אני מוצא את עצמי ביום הזה כמו כולנו, רובעי. תחזיק, תחזיק, תחזיק! טוב מאוד, טוב מאוד! הופ, מחבל, מחבל! תוך הטרגדיה הנוראה, היו רגעי גבורה עילאים שעוד שנים ידובר עליהם. הגופה של מתן אברג'ה, סוף הקרב, לא סוף הקרב, המעבר הזה מבלימה למרדף, הגיע נמר, אחרי שהנמר שלו נתקע, מתן אברג'ה זכרון לברכה קפץ על הרימון, חשוב להגיד את זה, סיפור, אמנם קראו הרבה סיפורי גבורה, הוא ממש בחר להציל את שבעה חברים שלו. הוא גם הספיק להגיד להם שהוא ניסה לעשות הכל כדי להגן עליהם ועל עם ישראל. גיבור, בן אדם חייל גיבור, בכל שני הבאים שלו היה גיבור. בתוך הכישלון הנורא, לא נשכח את הגבורה. אני גם בתוך הכישלון של השבעה באוקטובר. איפה נכשלת? כמפקד בצהל? אני אומר לך, כמפקד בכיר בצבא ההגנה לישראל, יש לי את האחריות להגיד את הדברים, להפוך את השולחן כשצריך, ואני עושה חשבון נפש עם עצמי עמוק. ואני לא יודע אם זה בחשבון שבדיעבד בלבד. אבל אני רוצה להיות נוקב עם עצמי, ולומר, ולא עמד לנו המכשול, ולא עמדו לנו אמצעי המודיעין, ולא עמדו לנו התצפיות, ומה אז? את ה-ומה אז? אני מצפה מעצמי, בטח אחרי, לשאול הרבה יותר נוקב כלפי כל גזרת הגנה, כולל זו שאנחנו נמצאים בה עכשיו בצפון. לשאול, ומה אז? המציאות הייתה לא מבצעית בעליל. זה לא מבצעי להילחם בגן ילדים. זה לא משהו שתרחשנו שאני אצטרך להסתובב בתוך בערים, טנקים ונמרים. זה לא משהו שתרגלנו או חשבנו שלצורך העניין במקלחות ובחדרי שירותים יהיו נעולים על מקומות כי הגופות נשענות על הדלתות. איך אתם? פחות לא הערכנו מספיק את הדור הזה, לא הערכתי מספיק את הדור הזה. וכשמדברים אליכם צריך להוריד את הנעליים. יש לנו אתגרים מטורפים לפנינו. אנחנו מתכוננים, אבל זה יכול לקרות גם תוך כדי ההתכוננות.
אני סומך עליכם. ואני גאה בכם מאוד. היה הרגע של צביטה בלב. אתה אומר, רגע, אני עכשיו במחנות המרכז, שניים לקחתי, אל בורג' ומרזי, ואנחנו יכולים להמשיך קדימה. ואני רוצה להגיד לך שאני גאה במקבלי ההחלטות על ההחלטה שעשתה לי אז צביטה. כשהגענו לכאן, הבנו את האתגר שיש כאן, ומה נדרש עכשיו בעזה לעבור למות פעולה אחר, אני חושב שזאת החלטה נבונה. אתמול בלילה כינסתי את הממשלה כדי לאשר את השלב הראשון במתווה החזרת החטופים. ובסיום ההשתלטות על צפון הרצועה, דדו מקבל הוראה, תעלה צפונה. מה שאני רוצה לומר בעניין הזה של התמרון הצפוני, הוא אכן שונה מהתמרון הדרומי. יש בתוכו גם הרבה הזדמנויות. הוא הכרחי? הוא הכרחי. חובתי גם למשימה שעליה אני מופקד, זה להיות מוכן להרחיק ולהסיר את האיום הזה. למישהו היה ספקות לגבי דור הלוחמים הנוכחי, לאחר המלחמה הזאת כבר אין. אני רוצה להגיד לכם שאני לא בן אדם שמזלזל באנשים, אבל לכל הפחות לא הערכתי לכם מספיק. לוחמים בקנה מידה. בימים אלו של חשש וחרדה, תת-אלוף בר קליפה מרכיב את המתכון המנצח לניצחון. אנחנו יוצאים הרבה יותר בטוחים, אנחנו יוצאים הרבה יותר מאמינים, אנחנו יוצאים הרבה יותר קטלניים. תרצה, אפילו האמונה של האנשים בעצמם התחזקה בצורה בלתי רגילה אחרי מה שעשינו ברצועה, ואנחנו גם מוכנים וגם נכונים לצאת ולהביא או לספק את הסחורה. האויב יכול לעמוד מולנו? האויב יכול להתנגד והוא יתנגד. האויב יכול לעשות לנו כמה קונצים וכמה בעיות. הוא יכול לעשות לנו נפגעים. אבל שום דבר, כלום, לא עוצר במזרח התיכון את אוגדה 36 ואת האוגדות האחרות המטורפות שיש בצבא הזה מלהגיע ליעדים שהצלחנו. הוא לא יעצור אותנו.